אנחנו אלה שמביאות עבודה לחנויות קרמיקה, לחנויות ריהוט. אנחנו לא אמורות להיות יריבים שלהם בכלל. אנחנו אמורות לעבוד בשותפות. טוב, תקשיבי, סיפור הזה היה לי השבוע. אנחנו צריכות לכתוב ספר על כל מה שאנחנו עוברות. את יודעת, כן? ספר? סדרת נטפליקס. מה קרה השבוע? לא, את לא מבינה. דורית מהפרויקט בסביון חייגה אליי. היא אומרת לי שהמוכרת בחנות רהיטים החליטה לעשות עלינו אמבוש. מה קרה שם? מה היה הסיפור? לא, היא החליטה להגיד לה, מה את צריכה מעצבות? לא חבל על הכסף? בואי אני אעשה לך את השירות, אני אביא לך את החומרים הכי טובים, בעלויות הכי נמוכות. לא יודעת מה היא בלבלה לה שם. נו באמת. ודורית התייחסה לזה ברצינות? נראה לך? אנחנו אלה שמביאות עבודה לחנויות קרמיקה, לחנויות ריהוט. אנחנו לא אמורות להיות יריבים שלהם בכלל. אנחנו אמורות לעבוד בשותפות. תקשיבי, כל הסיפור הזה לא ברור, זה ממש מבאס לשמוע. מה אני אגיד לך? מזל שכל הלקוחות שלנו יודעים שאנחנו באמת מראות להם את התמונה המלאה, ועושות עבורן את הבחירות הכי נכונות שיש עבורם.